עם חידוש החקיקה המשפטית, חוזרים לשולחן גם איומי הטייסים להפסיק להתנדב לשירות מילואים פעיל. לפי הערכות שאני שומע וחברים שלי שומעים, אנחנו מדברים על מאות רבות של אנשים שמתלבטים, מהי הנקודה שבה הם אומרים עד כאן. פה אנחנו כבר לא נשרת יותר במשטר שהוא לא דמוקרטי. מאות טייסים ונווטים במילואים התכנסו אתמול כדי לבחון את המשך צעדיהם, במידה והחקיקה המשפטית תתקדם כמתוכנן. עברה הקריאה הראשונה של החוק לצמצום או ביטול עילת הסבירות, והם שואלים את עצמם מה נכון, האם לחכות שהוא יעבור לקריאה שלישית ואז כבר מאוחר מדי, או לפני זה, ואז לפני שבעצם הדברים יתגבשו, זה הזמן לבוא ולהודיע. זה ממש בשוליים, ולא קיימת סרבנות אמיתית. מה שאנחנו רואים זה איום בסרבנות, שהוא לדעתי הרבה יותר גרוע, כי הוא פרוטקשן, למעשה זה סחטנות, מהסרבנות עצמה. למעלה מ-1,600 אנשי צוות אוויר לשעבר, בהם הרמטכ"ל דן חלוץ וקצינים בכירים נוספים, חתמו על הודעת תמיכה בכל פעולת מחאה שלהם, כולל אי התייצבות למילואים. כל מי שפועל לעידוד סרבנות או לביצוע סרבנות, עושה דבר פסול בראייתי ולא רק בראייתי. רוב הציבור, כל הצבא, כל מערכת הביטחון וכל הממשלה ניצבים איתי יחד. שהסרבנות צצה, צריך לטפל בזה ביד קשה ובמיידיות. אני בטוח שאחרי מקרים בודדים, שניים, שלושה אנשים שזה יקרה, הדבר הזה ייעצר. אף אחד לא רוצה להפסיק לטוס בחיל האוויר, אף אחד לא רוצה להפסיק לשרת, והדבר הזה הוא בתקן של הפחדות. חיל האוויר מושתת על אנשי המילואים. בכל תקיפה אווירית שאנחנו שומעים עליה בסוריה או בכל מקום אחר, בערך 50% ממי שנמצא ויושב בקוקפיט הם מילואימניקים. בצהל חוששים מאי התייצבות המונית שלהם, שפירושה פגיעה בכשירות המבצעית, שעלולה להוביל לפגיעה בביטחון המדינה. בימים הראשונים או במבצעים קטנים כנראה העניין לא מורגש, אבל לטווח ארוך של שבועות, חודשים ושנים הבאות תהיה לזה השלכה גדולה מאוד על המבצעיות והיכולת לספק ביטחון למדינת ישראל. הפגיעה הביטחונית הקשה ביותר היום שאנחנו רואים לנגד עינינו זה לא ההפסקה או הודעה על השיית התנדבות למילואים, אלא החקיקה המשפטית הדוערת. חייבים להמשיך בתהליך החקיקה ובכל התהליכים שהממשלה והמדיניות שלה ובמימוש המדיניות שלה. הדבר הזה ברגע שהוא יעשה בנחישות ובהחלטיות, אני מאמין שנושא הסרבנות ייעלם.